איך ליצור רצועות לתיקים שלא משנה כמה נמשוך את הרצועה, הסריגה לא תימתח ולא תשנה את צורתה ולא תתבלה לאורך הזמן. אז היום אני רוצה להראות לך איך בקלות הטריק הזה עובד. למעשה מה שצריך לעשות הוא לסרוג שרוך, אני אדגים כמובן עם חוטי טריקו, אבל מה שצריך לעשות הוא לסרוג שרוך, ובזמן הסריגה לתפוס חוט באותו הצבע. אני כמובן סרקתי את הדוגמית הזאת עם חוט שכלוא בצבע אחר כדי שתוכלי לראות, אבל הטריק הוא שבמהלך הסריגה אנחנו קולעים חוט מאותו הצבע בלב העבודה, במרכז השרוך, ואז בסוף העבודה אנחנו קושרים את הקצוות ביחד, ואז לא משנה כמה אני מושכת את הרצועה, הסריגה לא משתנה. אם למשל אני אבצע משיכה בלי לאחוז בחוט הפנימי, אני אוחזת רק בחוטים של הסריגה, אפשר לראות שאני יכולה למתוח את הסריגה. וכמובן שלאורך הזמן רצועות יכולות להתבלות, לאבד מצורתן, וזה מפריע לאסתטיקה, ואז כבר לא בא לנו להשוויץ עם התיק שסרגנו. ועכשיו שאני אוחזת את שני החוטים יחד, את החוט הפנימי וגם את הסריגה, ומבצעת את אותה המשיכה, אני לא יכולה לשנות או לא לפגום בסריגה עצמה, היא לא נמתחת. אז איך עושים את זה? אני מתחילה ביצירת טבעת הקסם. מתוך הטבעת אני מושכת סך הכל 4 עיניים באופן הבא. אני מכניסה את המסרגה אל תוך הטבעת, ואני כמובן סורגת מעל החוט הקצר, מושכת לולאה וסורגת עין. אז יש לי כבר 2 עיניים, ואני צריכה סך הכל 4 עיניים. אני משתדלת שהעיניים יהיו צפופות, לא גדולות מדי. עכשיו, לפני שאני שולפת את המסרגה ומתחילה לסרוג את השרוך, אני לוקחת חוט באותו הצבע, אני כמובן מדגימה עם צבע אחר כדי שתוכלו לראות את תהליך העבודה, ואני משחילה את החוט מהחלק הפנימי, מאחורה, אל תוך טבעת הקסם, ואני משאירה איזשהו קצה שיהיה לי נוח לתפוס, לקשור או לתפור, ורק אז אני סוגרת את מרכז הטבעת במשיכה, ועכשיו אני יכולה להתחיל לעבוד. לפני שאני מתחילה את הסריגה של השורה השנייה של השרוך, אני רוצה להעביר את החוט המובל, את החוט הפנימי בצבע אחר, מעל חוט הסריגה, מעל חוט העבודה, כדי שהחוט הפנימי יהיה כלוא במרכז השרוך. אז אני לוקחת את החוט הפנימי ומעבירה אותו מעל חוט העבודה פעם אחת, ורק אז אני מרימה את חוט העבודה ואני יכולה להתחיל לסרוג את השורה השנייה. אז לסריגה של שרוך מה שעושים, משחררים את העיניים שאנחנו לא הולכים לסרוג כרגע, משאירים רק את העין הראשונה מצד ימין על המסרגה, ואני תופסת את החוט מאחור, משתדלת שהעין שאני עכשיו סורגת אל תוך העין הראשונה לא תהיה גדולה מדי, אלא בגודל הרחב של המסרגה שאיתה אני עובדת, ואני מחזירה את העיניים אחד אחד על המסרגה וסורגת אותם עם חוט העבודה. אפשר כמובן לתפוס את העין האחרונה כדי לוודא שהיא לא נפרמת. אז סרגתי את השורה השנייה. לפני שאני עוברת לסרוג את השורה הבאה, שוב, אני צריכה לבצע בדיוק את אותם הפעולות כדי לקלוא את החוט הפנימי, המייצב שלי, זה ששומר על הרצועה מלהיפתח בצורה חופשית. אני לוקחת את החוט המובל, אלה הקצוות שלא תתבלבלי, אני לוקחת את החוט המובל ומעבירה אותו מעל חוט הסריגה, מרימה את חוט הסריגה, ועכשיו אני יכולה לשחרר את 3 העיניים הראשונות, לסרוג את העין הראשונה, לסרוג את השנייה, את השלישית ואת הרביעית.
זה בעצם מה שאני צריכה לעשות. כל פעם לקחת את החוט המובל שנמצא פה מאחור, ובתחילת הסריגה עוד אפשר לראות אותו מאחורי הרכבת של הסריגה. אז בשלב הזה אנחנו עוד רואים את זה כמו שורה של עיני ימין, אבל ככל שהעבודה גדלה אפשר למשוך את החלק של תחילת הסריגה וזה נסגר מאחורה. אז שוב אני לוקחת את החוט, מעבירה אותו מעל חוט העבודה, משחררת את העיניים, וכדי שהפתח כאן אגב מאחורה לא יהיה גדול מדי, אני ממליצה ממש להצמיד את העין פה מתחילת הסריגה, להצמיד את העין כמה שיותר קרוב לחוט העבודה, כדי שלא יימשך פה מאחור חוט ארוך מדי. אז זה עין ראשונה, שנייה, שלישית ורביעית. אז כמובן שמי שחוששת לשחרר את העיניים יכולה להיעזר פה בעוד איזה מסריגה קטנה כדי להחזיק את העיניים שלא ייפרמו. אז שוב אני מעבירה את החוט המובל מהמרכז מעל חוט העבודה. וכך אני ממשיכה עד שאני מגיעה אל אורך הרצועה שאני רוצה. אז כמובן שהחוט המובל, זה שהוא בצבע ורוד פה בהדגמה, צריך להיות יותר ארוך מהידית עצמה, מהרצועה עצמה, כדי שיהיה מספיק חוט ממנו לקשור אותו אל קצה חוט העבודה, וגם אולי לקשור אותו לתיק עצמו. אני אסרוג עוד כמה שורות כאלה, ובוא נגיד שסרגתי את אורך הרצועה שאני רוצה. לפני שאני קושרת את החוטים בקצה העבודה, אני מבצעת מתיחה כדי בעצם להדק פה את העין הראשונה והאחרונה של כל שורה, וכמובן שכשהחוט הפנימי הוא באותו הצבע לא רואים אותו כאן בהתחלה. כדי לסיים את הסריגה של הרצועה אני מלפפת, סוגרת את כל 4 העיניים ביחד, מעבירה שוב לפני שאני סורגת עוד עין שרשרת אחת, מעבירה פעם אחרונה את החוט של המרכז מעל חוט העבודה, וסורגת עין שרשרת אחת וממש מהדקת פה את העין, חותכת, משאירה מספיק חוט, אני מחליטה אם אני רוצה לתפור, לקשור, לא משנה מה. פותחת את העין, ועכשיו אני יכולה לקבוע בעזרת החוט הפנימי כמה מתיחה אני רוצה לאפשר לרצועה. אז אני יכולה לקצר את הרצועה הפנימית כדי ממש למעוך את הסריגה ביחד אם אני רוצה רצועה שהיא עבה, ואז לקשור טוב את שני החלקים, את שני החוטים בקצוות, ואז לא משנה כמה אני אמשוך, נראה, זה ממש קשר פשוט. כמובן שכשהחוטים הם באותו הצבע, אז מן הסתם אפשר גם להסתיר אותם בתוך העבודה. אני רק מבצעת קשר פשוט להדגמה, כי זאת לא באמת רצועה אמיתית. ועכשיו לא משנה כמה אני אתפוס את הרצועה ואתעלל בה, ובתיק שלי יהיו הרבה דברים כבדים, ואני אלך איתה על הכתף שעות ארוכות. החוט המרכזי שנמצא פה במרכז הוא זה שלמעשה מקבע את הסריגה במקום ולא מאפשר לה להימתח ולאבד צורה. אז אני מקווה שהטיפ הזה ישרת אותך כשאת סורגת תיקים, וכמובן ישמור לאורך זמן על הרצועות בזמן שאת נהנית ממה שסרגת. סריגה מהנה.